אנחנו מקדמים בברכה את כבוד מרן הראשון לציון, נשיא בית הדין העליון, הגאון הגדול, הרב דוד יוסף שליט"א, מחבר הספרים הלכה ברורה. בכבוד כולם. מוריי ורבותיי, ברשות כבוד מרנן ורבנן, הרבנים הגאונים הגדולים, מראי ואתרא של המקום הקדוש הזה, אנחנו עכשיו אומרים סליחות, אנחנו מתכוננים לימים הנוראים. אנחנו רוצים לחזור בתשובה. כל אחד מאיתנו רוצים לחזור בתשובה. אני רוצה להגיד, אני אתן לכם איזו נקודה חשובה שכל אחד מאיתנו יחשוב על הנקודה הזאת, שזה לעשות חשבון נפש, מה באמת מונע מאיתנו, איך יצר הרע מונע מאיתנו להתקדם בעבודת השם. חז"ל אומרים שראובן היה הראשון שחזר בתשובה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לראובן, אתה פתחת בתשובה, בן בנך הושע בן בארי יפתח בתשובה, שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. ראובן פתח בתשובה. לכאורה זה לפני ראובן היו עוד בעלי תשובה. לכל הפחות יש שניים שידועים לנו, האדם הראשון וקין. חז"ל אומרים שהאדם הראשון פגש את קין ושאל אותו מה נהיה בדינך, אז הוא אמר לו עשיתי תשובה ונתפשרתי. אז האדם הראשון אמר כל כך גדול כוח התשובה, פתח ואמר מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. להודות זה לשון להודות על האמת. זאת אומרת שקין הוא הראשון, האדם הראשון הוא השני, ראובן מקסימום הוא השלישי. למה אומרים חז"ל שראובן פתח בתשובה? אז בואו תראו רבותיי, אם אנחנו מתבוננים במה שקרה אצל ראובן, יש פה כמה נקודות חשובות. בדרך כלל יש עבירות שהן שחור ולבן. זאת אומרת, זה עבירה. יש עבירה שהיא עבירה. אבל יש עבירות שהאדם עושה ויש לו תירוצים. יש לו תירוצים. אני פה, אני לא יכולתי, הייתה לי סיבה. כן? קשה לאדם להודות על האמת. קל וחומר שהאדם באמת התכוון לעשות טוב ויצא מזה רע, אז הוא אומר מה אני אשם? אני לא התכוונתי. וזה מעשים בכל יום אנחנו רואים שאנשים מתכוונים לטובה, ובמיוחד בדברים שבין אדם לחברו, ועושים, וקשה לאנשים לראות שהם טעו. היה פעם אצלי בבית הכנסת שני יהודים, אחד מהם הוא החזן של בית הכנסת, והייתה להם מריבה והם הלכו לדין תורה. הלכו לדין תורה, הדיינים ישבו, לא הסכימו בשום אופן לשום פשרה, ואז דין זה דין, והדיינים פסקו על האיש הזה שהוא אשם, הוא צריך לשלם כסף לחזן. האיש הזה נעלב מאוד מאוד, כאב לו, הוא בא אליי, אני ידעתי את המקרה, אבל לפי הדעה של האיש הזה, הוא היה צדק 100%. אז הוא בא והתחיל לדבר נגד הדיינים. אז אני מיד אמרתי לו, תצא החוצה, אני לא רוצה לשמוע אותך.
בושה וחרפה. מה? הם ישבו, הם בדקו את הכל והם פסקו, הם צודקים. טוב, הגיע יום שבת, החזן עלה לתיבה, האיש הזה קם והתחיל לצעוק. אסור לא להיות חזן, הוא רשע מרושע, הוא ככה. טוב, אז אני עם יד, הורידו אותו, גירשתי אותו מבית הכנסת, אמרתי לו, אתה יותר לא תיכנס לבית הכנסת. תלך, פה אתה לא נכנס. ואז הוא בא בתחנונים שאני ארשה לו לחזור, וגם לומד תורה בבית הכנסת, אמרתי לו, לא תורה, לא שום דבר, אתה פה לא תיכנס. אז אמרתי לו, תגיד לי, לא מעיק על המצפון שלך, מה שעשית ביום שבת קודש, באמצע התפילה, במקום שאסור לדבר, ליד ההיכל, ומה לדבר? דברים נגד דין תורה. אז הוא אומר לי, הרב, אני אין לי שום נקיפות מצפון. אני להפך, מצווה לבזות את הרשעים, מצווה להלבין את פניהם, מצווה, באיזו התלהבות הוא דיבר על המצווה. טוב, אמרתי לו, אתה לא רוצה לשמוע? לך מפה. לא עבר זמן רב, האיש הזה אשתו נהייתה חולה, ואז הוא נשבר. הוא בא, הוא ביקש סליחה מהחזן, ועשה שלום ושילם מה שצריך לשלם. עכשיו, אני אומר, בבין אדם לחברו, קשה מאוד לבני אדם להרגיש שהם לא בסדר. אבל גם בבין אדם למקום. הרבה פעמים אדם רוצה לעשות מצווה, הוא מתכוון למצווה, ואז או שהוא בטוח שהוא כן עשה מצווה, או שיש לו תירוצים למה זה לא נורא שהוא לא עשה את המצווה. וכל אחד שיבדוק את עצמו, אנחנו מלאים תירוצים כרימון. לא מצוות כרימון, אלא תירוצים כרימון. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על ראובן, מה קרה כאן? למה ראובן עשה מה שעשה? בואו נחשוב. יעקב אבינו, עמוד התורה, בחיר האבות, הוא מגיע לחרן, ויש שתי אחיות, והוא רוצה את רחל, והוא לא רוצה את לאה. אבל הקדוש ברוך הוא סובב, לבן רימה אותו, והיא בבוקר והנה היא לאה. הוא לוקח את לאה. ואז לבן אומר לו, עוד שבוע, תיקח גם את רחל, הוא לוקח גם את רחל. ויאהב גם את רחל מלאה. עכשיו, בדרך כלל, כל איש שמתחתן, הדבר הכי חשוב בשביל האישה, שיהיה לה, שבעלה יאהב אותה, יתחשב בה, ייתן לה תשומת לב כמו שצריך. ופה יעקב אבינו קבע את הכל עם רחל, כתוב בפסוק, וירא השם כי שנואה לאה. לאה הייתה אישה מאוד מסכנה. ואז היא יולדת בן. את כל הכאב שלה היא שמה בשם של הבן, ראובן. כי ראה השם בעוני, כי אתה יאהבני אישי. שמעון, שמע השם כי שנואה אנוכי. לוי, ילווה אישי אליי. היא הייתה כל כך מלאה צער, ואנחנו רואים את הצער הזה. נו, היא יולדת 6 בנים, ואז רחל יולדת את יוסף. יעקב אוהב את יוסף, וישראל אהב את יוסף מכל בניו. אפילו איש הכי פשוט בעולם, הילדים שלו מצפים שהוא יאהב אותם ושהוא לא יעשה אפליות. אבל יעקב אבינו אוהב את יוסף בגלל שהוא הבן של רחל. כי בן זקונים, ילד חכם ונבון. עכשיו, השבטים הקדושים, כל הבנים של לאה, כואב להם. מה כואב להם? לא שהם מקנאים ביוסף למה הוא כן, אלא למה אנחנו לא. אנחנו רוצים גם להסתופף בצילו של אבינו הגדול, ללמוד ממנו תורה. למה אבינו לא מתייחס אלינו? עכשיו, הילדים גדלו לתוך אווירה כזאת, שאבא שלהם לא קשור לאמא שלהם, הוא קשור רק לרחל. והנה קרה אסון, רחל נפטרה. מה חשבו כל הילדים של לאה? כואב מאוד, כולם ידעו, רחל הייתה צדקת, נביאה,
עכשיו היא לא נמצאת. אבא שלנו סוף סוף עכשיו, כבר אין אפשרות אחרת, הוא ייקח עכשיו את לאה, עכשיו אמא שלנו תהיה האישה הראשונה. והנה מה הם רואים? שהוא לוקח את בלהה לחדר המיטות שלו, בלהה שפחת רחל. כשראובן ראה את זה, זה כל כך כאב לו. תהיה שפחת אמי, צרה לאמי. כל כך זה כאב לו. אמא שלי בצער כזה, ועכשיו בלהה נהייתה מעליה. עכשיו כשהוא הלך ועשה מה שעשה, בלבל יצואי אביו, מה הוא חשב באותה שעה? הוא היה בטוח שהוא עושה מצוות. לא רק שהוא היה בטוח שהוא עושה מצוות, מסתם הוא גם אמר לשם ייחוד. חוד ליבו ונפשו הוא עשה את זה. ואז יעקב אומר לו שהוא עשה עבירה, ומה התשובה שלו? הוא הולך ולובש שק ומתענה, וישוב ראובן אל אבו, מהיכן שב משקו ותעניתו. אז המעלה של ראובן שהוא לא חיפש תירוצים. הוא לא חשב, התכוונתי טוב, נניח שזה לא בסדר, אבל התכוונתי. לא, הוא הולך מיד ועושה תשובה. אצל קין רוצח, זה איך אומרים, זה שחור ולבן, רוצח, אז ודאי שהוא צריך לעשות תשובה, זה מובן מאליו, אין לו מה לעשות חוץ מתשובה. האדם הראשון הצטווה רק מצווה אחת, אל תאכל מעץ הדעת, הוא אכל. מה התירוץ שלו היה? אשתי אשמה. איזה תירוץ. אמרתי לך, מה אתה עושה? אז שמה התשובה היא הרבה יותר קלה. זה ברור מאוד שצריך לעשות תשובה. זאת אומרת, רבותיי, שלאנשים שומרי מצוות לחזור בתשובה, זה הרבה יותר קשה מאנשים חילונים. חילונים, נכון, הם צריכים לשנות את אורח חייהם, אבל אנחנו רואים שהרבה אנשים עושים את זה, והם מצליחים לחזור בתשובה. לנו יותר קשה. לנו יותר קשה כי אנחנו חושבים שאנחנו בסדר. ועל כל דבר שעשינו, יש לנו תירוצים. קמנו מאוחר, אז ישנו מאוחר. היינו עייפים, לא הרגשתי טוב, וכאב לי הראש בדיוק וככה. גם בן אדם למקום וגם בן אדם לחברות. תסתכלו טוב טוב כמה תירוצים יש לנו כל יום. עכשיו בואו נסתכל, יש עוד דוגמה אנחנו יכולים לתת. דוד המלך. דוד המלך לקח לאישה את בת שבע. דוד המלך ראה ברוח הקודש שיצא ממנו בן שלמה שישב על כיסאו, והוא הבן של בת שבע. הוא ידע שהבן שלה יהיה המלך, ושהוא, דוד המלך, היא מיועדת לו, הוא צריך להתחתן עם בת שבע. עכשיו חז"ל אומרים, בת שבע לא הייתה אשת איש, כי בעלה נתן לה גט, כל היוצא למלחמת בית דוד, גט כותב לאשתו. אוריה החיתי, בעלה הראשון, היה מורד במלכות, היה חייב מיתה, אבל החטא של דוד היה שבמקום לשלוח אותו להרג במלחמה, היה לך לדונו בסנהדרין, זה הכל. עכשיו, שוב, גם פה, כשדוד לוקח את בת שבע, מה הוא חושב? אני עושה את רצון השם. אני עכשיו פה יוצר את ההמשכיות, את המלך הקדוש שיבוא אחריי, משיח השם, שלמה המלך. ואז כשבא אליו נתן הנביא ומספר לו את הסיפור של כבשת הרש, כתוב וייחר אף דוד, הוא כועס על האיש הזה שגזל את כבשת הרש, הוא אומר חי השם כי בן מוות הוא האיש העושה את הדבר הזה, בן מוות. אומר לו נתן, ויאמר נתן אל דוד אתה האיש. ויאמר דוד אל נתן חטאתי להשם.
דוד המלך לא חיפש תירוצים, הוא לא אמר, רגע, מה אתה מדבר, עשיתי מצווה, והוא היה חייב מיתה. אלה את כל התירוצים שבעולם. באים, אומרים לו, בן מוות, אתה בן מוות. ואז מי התגובה שלו? חטאתי להשם. אומר הגאון מווילנה, יש שם פסקה באמצע הפסוק. מיד אחרי זה כתוב, יש פסקה באמצע הפסוק, אחרי זה כתוב, ויאמר נתן אל דוד, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. אז הוא מסביר כך, שיש פסקה באמצע הפסוק, המשמעות שקרה כאן דבר נורא. היה פה מאורע גדול מאוד. מה קרה? דוד המלך כל כך נשבר, כל כך כאב לו. הקדוש ברוך הוא שומע לו את הנביא, להגיד לו שהוא בן מוות. אז מיד הוא חוזר בתשובה. אז הוא התחיל, חטאתי להשם. אבל מדוד המלך אנחנו למדים מה אומרים כשחוזרים בתשובה. חטאנו עם אבותינו, העבינו, הרשענו. צריך להגיד, לא רק חטאתי, אלא עוויתי, פשעתי. ודוד אמר, רק חטאתי. אז אומר הגאון מווילנה, כל כך היה לו קשה, כל כך נשבר ליבו. הוא אמר, חטאתי להשם, הוא לא יכול היה להמשיך. לא היה מסוגל לדבר עוד מילה אחת. ואז הוא קצת מתאושש, הוא לא מספיק להמשיך. הנביא כבר מודיע לו, קיבלתי נבואה מהקדוש ברוך הוא, שהוא סולח לך. וזה נרמז בפסוק, חטאתי הודיעך, אומר דוד המלך ריבונו שלום, חטאתי הודיעך, ועווני לא כיסיתי. אמרתי, אודה עלי פשעי להשם, רציתי להודות על פשעי, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. עכשיו בואו תראו, הוא לא הסתפק בזה, דוד המלך. הוא ישב וכתב את מזמור נ"א בתהילים. תקראו את המזמור הזה. כל מי שרוצה לחזור בתשובה. תקראו את המזמור הזה. אני לא יודע, ביום כיפור אנחנו אומרים את זה לפני ברוך שאמר. כמה מזמורים שמוסיפים. אומרים, אני לא יודע איך אפשר לא לבכות כשאומרים את המזמור. ואנחנו פה צריכים להגיד מה המשמעות של לחזור בתשובה אמיתית. מה המשמעות של לא לחפש תירוצים, לעשות חשבון נפש כמו שצריך ולשוב אל השם יתברך ונזכה בעזרת השם להיכתב, להיחתם בספר חיים טובים, בספר צדיקים וחסידים. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, תמשיכו ותעלו מעלה מעלה בתורה ויראת שמיים, אמן כן יהי רצון.